מה ההבדל בין מעצבת לתופרת? זו שאלה שהרבה שואלים אותי, והאמת שזה הבדל עצום. אז מה זה מעצבת? מעצבת היא המוח היצירתי שמאחורי הבגד. היא אומנית, היא מדמיינת והוגה איך יהיה המוצר הסופי. בהתחלה בדרך כלל זה בא לידי ביטוי בציור, והיא יכולה לקבל השראה מכל מקום. אומנות, טבע, מוזיקה, תקופה או כל נושא מסוים. אבל כל זה זו רק ההתחלה, כי כדי להפוך את הרעיון שלה למציאות, נכנסות לתמונה תדמיתנית ותופרת. התדמיתנית מפתחת את הגזרה, שזו בעצם השבלונה של הבגד, ואז זה עובר לתופרת. התופרת היא החלק הטכני בתהליך, כי היא בסופו של דבר זו שהופכת את החזון של המעצבת למוצר מוחשי. לכן התופרת חייבת ידע בטקסטיל, גישה עיצובית, הבנת גזרה, ידיים טובות. רוב המעצבים בארץ ובעולם בוחרים שלא לתפור בעצמם, באמת על מנת נטו להתעסק בעיצוב. בסופו של דבר, כל בגד הוא תוצר של שיתוף פעולה בין יצירתיות של מעצבת לבין מיומנות וידע של תופרת. ומה אני אתם שואלים? על זה אני אספר בסרטון הבא.